דברים שבלב, דבר תורה לפרשת ויתחנן. בהקדמה לספרו חובת הלבבות, מתפלא רבנו בחי אבן פקודה על כך שאנשים רציניים לא משקיעים מספיק זמן בלדעת חובת הלבבות, והם המצפונים והיא החוכמה הצפונה. כלומר, המצוות שדורשות מחשבות ורגשות ולא מעשים פיזיים. למה החלטתי לעשות בספר מוסר במסגרת דיון בפרשת השבוע? כי מתוך 13 המצוות שמזכיר רבנו בחיי כהוכחה שיש מצוות שכליות, 9 מגיעות מספר דברים ורק 4 משאר התורה. ההקדמה לחובת הלבבות היא לא המקום היחיד שניתן להבחין בהבדל בין המצוות שבספר דברים לבין המצוות שבשאר הספרים. מי שיעיין בספר החינוך ישים לב שהרוב המוחלט של המצוות שהוא מייחס לבראשית עד במדבר מדברות על מה צריך לעשות ולא לעשות. מצוות מסע הארון בכתף, מצוות גילוח הנזיר, שילוח טמאים מתוך המחנה, שלא לעבוד עבודה זרה. אתם יודעים, נו, דברים מעשיים רגילים כאלה. לעומת זאת, אצלנו בפרשה מתחילים לבלוט גם מצוות כמו אחדות השם, אהבת השם, לא ליהנות מעבודה זרה וכדומה. כלומר, מה לחשוב ולהרגיש ולא לחשוב ולהרגיש. כדי להדגים את התובנה הזו, אני רוצה לבחון מצווה מהפרשה שלנו. כידוע, פרשת ויתחנן חוזרת על 10 הדיברות, 10 מהמצוות המפורסמות בתורה. לפני מונה מצוות ממוצע, שלא סופר מצווה פעמיים, עמדו לכאורה שתי אפשרויות. למנות את כל 10 הדיברות כמצווה בפעם הראשונה שהופיעו בפרשת יתרו, או לחילופין, למנות את כולן בפעם השנייה אצלנו בפרשה, נכון? האמת שקשה יהיה לבדוק את הטענה הזו, כי רוב מוני המצוות לא מנו על פי סדר הפרשיות. מנגד, ספר החינוך, שהמניין שלו מבוסס על סדר הפרשיות, לא בחר באף אחת מהאפשרויות הללו. כלומר, הוא בחר באפשרות הראשונה, אבל רק כמעט. כל 10 הדיברות נמנות כמצוות בפרשת יתרו, חוץ מאחת שנמנית פעמיים, פעם אחת בפרשת יתרו ופעם שנייה בפרשת ויתחנן. איזו מצווה זוכה לכבוד להימנות פעמיים ולמה? מצוות לא תחמוד, שעוברת מטמורפזה למצוות לא תתאווה. מה ההבדל ביניהם? אני שמח ששאלתם. לדעת הרמב״ם ובעקבותיו בעל ספר החינוך, לא תחמוד שבפרשת יתרו היא מצווה פרקטית. יש איסור להעלות במחשבתנו לעשות תחבולה, לקחת לנו משהו לזולתנו מאחינו, אבל האיסור אינו נגמר עד שיעשה בו מעשה. כלומר, יש איסור לקחת שמתחיל מהרגל שהתחלנו לתכנן, או אולי איסור לתכנן שלא נכנס לתוקף עד שלקחנו. בכל מקרה, מדובר על מצווה שכלית עם השלכות פרקטיות. לעומתה, מצוות לא תתאווה, למרות שהסיבה למצווה היא לפי שקביעת המחשבות בתאווה על אותו דבר יש סיבה לעשות תחבולה לקחת אותו ממנו, כלומר שמדובר בתחילת מדרון חלקלק, בסופו של דבר נאסר אפילו אם נשאר במחשבה, או במילים אחרות מדובר על איסור לרצות משהו. לא לעשות. האם דוגמה אחת מספיקה כדי להצביע על תופעה? לא ממש. לכן צריך לזכור מצוות כמו ייחוד השם, אהבת השם, תפילה, ברכת המזון וכו'. שלמרות שדילמת לא תחמוד לא קיימת בהן, הן כן חובות לבבות מובהקות ונלמדות מספר דברים ולא מהחומשים שקדמו לו. השאלה שנשארה היא, מה נשתנה הספר הזה מכל הספרים? למרות שיש כמה כיווני חשיבה אפשריים, אני רוצה להציע רק אחד. הרמב״ם באיגרת תחיית המתים שואל שאלה. אם תחיית המתים היא עיקר אמונה כל כך חשוב, למה היא לא מופיעה בתורה בצורה גלויה? התשובה של הרמב״ם היא שהתורה מתייחסת דווקא לדברים רגילים שקורים בדרך הטבע, אבל הסיבה לכך היא המעניינת. למה מדגישה התורה שוב ושוב רק דברים טבעיים? כי האנושות לא יכלה להכיל דברים שמעבר לעולם הטבעי המוכר, ואפילו הוא היה קצת גדול עליו. כשדיבר משה עם הישראלי הממוצע, מושגים כמו שכר ועונש היו מעבר להשגתו. אתה רוצה לדבר איתם על תחיית המתים? זה יכול להסביר גם את החלטת משה לדחות את הדיון על צווים מסובכים אחרים כמו אהבת השם, אמונת הייחוד או לא תתאווה. כדאי להתחיל קודם בציוויים פרקטיים. לא תצאו איש מפתח ביתו ולקח הוא שכנו הקרוב אליו. בספר דברים לעומת זאת אחרי 40 שנה במדבר הסיפור שונה. העם הנכנס לארצו כבר מוכן לשלב הבא. לעילוי נשמת תלמידי אהוב והגיבור עמיחי שמעון בן בתיה וישי רובין, השם יקום דמו. דובי הולץ, אחד שאוהב פרקטיקה ותנ"ך.